טוב חברים, אז פיתוח לוגו למפעל שמייצר מכלולי ממד ודלתות מברזל. בואו נראה לכם מה עשיתי בלוגו ומה היה הרעיון שלי. יש לנו פה צבעי מיתוג, את שם העסק, סלוגן, תמונות להמחשה שממחישות לנו הגנה ושכבתיות, גריד מורכב שיצרתי בשביל להמחיש את הלוגו החדש של המותג, ואת הלוגו הישן שמשדר עוצמה והוא ממש מתאים לסוג עסק הזה. אז הבריף שהלקוח שלח לי, הוא כתב שם לשמור על האייקון של האריה, על אותה זווית פרופיל, רק לחדד אותו ולקשר אותו למסרים ולשירותים והמוצרים של העסק. אז אחרי שראיתי את הבריף, עשיתי זום לתמונות המחשה ותוכלו לראות שבחלון ממד יש שכבתיות, יש עוצמה, רואים הגנה בעזרת השכבות שהוא בנוי, וגם בדלת, וזה משהו שחייב לעבור בלוגו. אז החלטתי להתרכז ברעמה של האריה ולהראות שם את השכבתיות, וכאילו הפנים שלו יוצאות מכל השכבות האלה. אז יצרתי גריד מורכב שכבר אני אמלא אותו, ואתם תראו את כל המסרים מתחדדים להם ומתקשרים לעסק, ונוצר לי שם מסר נסתר. אני אגלה לכם אותו, וזה האות R. האות השנייה של שם המותג, והשם בנוי משתי העברות, אז זה מפרש לנו את העברה הראשונה של שם המותג. בואו ניגש לעבודה.